הקמתי את, אם תרצו, אחרי מלחמת היום השנייה, יחד עם כמה חברים, שיצאנו מהמלחמה ושאלנו את עצמנו למה יש תחושה כזו קשה שאנחנו לא ניצחנו? למה יש תחושה שהיה שיח גדול מאוד במדינה שהבעיה במדינת ישראל היא בעיה פרסונלית, כלומר של אנשים. האשימו את הרמטכ"ל שלנו שביום הראשון של המלחמה הוא התעסק בלמכור את המניות שלו. האשימו את שר הביטחון בזה שהוא לא ידע להסתכל במשקפת. האשימו את אולמרט, ראש הממשלה, בזה שהוא קיבל החלטות לא ענייניות. זה היה סוג השיח שהיה פה במדינה, והייתה מכאן, אם אתם זוכרים, הייתם אז ילדים קטנים מאוד, הייתה מחאה של מילואימניקים, שהובלנו אותה קבוצה של חיילי מילואים. ומתוך המקום הזה אני הרגשתי שזאת לא הבעיה. הייתה אז בעיה הרבה יותר עמוקה, היינו בתקופה של אחרי התנתקות, והבעיה הייתה שעם ישראל שכח מה המטרה של כל הסיפור הזה. הפסיקו לרצות, לא היה רצון להילחם. ראש הממשלה אז אולמרט אמר שאנחנו צריכים להיות מקום שכיף לחיות בו. עכשיו, אם הקריטריון ללמה אנחנו כאן הוא מקום שכיף לחיות בו, אז יותר כיף בניו זילנד. הסיפור הציוני הוא, אם מה שחשוב בחיים זה רק לעשות כסף, אז כנראה יותר טוב אולי בשוויץ. הסיפור הציוני הוא קצת מעבר לסיפור הזה, והוא נובע מהנקודה מאוד מאוד עמוקה, שאם אנחנו לא זוכרים מה אנחנו רוצים, אז אנחנו לא מבינים למה לחיות פה. ואם לילדים בגילי, שאני הייתי אז בדור שקצת מתחתיי, לא הבינו למה ללכת לצבא. מה יוצא לי מזה? למה להישאר בארץ אם אני יכול להרוויח יותר כסף בחוץ לארץ? מה הצדקות שלי לכל הפעילות הציונית הזאת? הרגשנו כחברה שאין תשובות לשאלות העמוקות האלה. ולכן הקמנו את אם תרצו, כי קודם כל ולפני הכל, הציונות זה עניין של רצון. אם תרצו, לכן קרא לזה הרצל אם תרצו, ואם זה אנחנו נרצה, אם תרצו, אז תהיה לנו פה מדינה יהודית לתפארת. ואם לא נרצה, אז זה לא יהיה, זה תלוי בנו. יש לנו אשליה, אשליה גדולה, שאותי ליוותה הרבה שנים, שאפשר לקחת את החיים כאן כמובן מאליו. אני הרגשתי שאני נולדתי מאוחר מדי, שאני לא יכול להילחם עם האצ"ל והלח"י לגרש את הבריטים מהארץ, אני לא יכול להילחם במלחמת העצמאות, אני לא יכול לשחרר את הכותל, אני לא יכול להילחם עם קהלני בעמק הבכא. אני פספסתי את הכל בדור שלי, כבר סיפרו לנו שאפילו השלום הגיע. זהו, לא נשאר בשביל מה לחיות. זאת אומרת, במובן לאומי גדול רחב. אבל בעצם אני התעוררתי בערך שנה לפני ההתנתקות בהבנה שזה עכשיו האחריות היא על הדור שלנו. זאת אומרת, מה שאנחנו נעשה, אנחנו כותבים את ההיסטוריה שילמדו אותה בשיעורי ההיסטוריה מחר. זה הפעילות של כל אחת ואחד מאיתנו, היא זו שיוצרת את החברה שלנו. ולכן הקמתי את אם תרצו, מתוך רצון בסיסי, עמוק, להחזיר את האמונה בצדקת הדרך. ולכן קראנו לי אם תרצו, אם תרצו, כי האחריות היא שלנו. ואני ביקרתי בשבעה של מיקי באותניאל, ביחד עם מתן ואלון, והייתה לי שם תחושה מאוד מאוד עמוקה של שורשיות ושל הבנה של צדקת הדרך. וזו תחושה שמלווה אותי, שאם אני הרגשתי שאני גדלתי במקום שבו השורשים הם לא עמוקים, יש עוד הרבה מאוד אנשים שהשורשים שלהם מאוד מאוד עמוקים, והמציאות מאוד מאוד ברורה להם, והחזון מאוד ברור להם, ובכוח האור הגדול הזה הם מסוגלים למשוך אחריהם את הלבבות של כל עם ישראל, המשימה הגדולה שעוד ניצבת לפנינו. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על,
על המציאות הזאת שאנחנו נמצאים בה, ושואלים את עצמנו מהו המעשה הציוני, מה צריך לעשות. אז אני מזכיר לכם את שיעורי היסטוריה שאתם צריכים להיבחן עליהם עוד מעט, אני מניח, ועל שני הזרמים של המרכזיים של הציונות. היה ויכוח גדול בציונות בתחילת הדרך. היה רעיון אחד שנקרא הציונות המעשית. אתם זוכרים את הציונות המעשית? מה היה הרעיון של הציונות המעשית? איך נקים פה מדינה? נקבע עוד בשטח. נקים עוד בית ועוד בית ועוד ישוב ועוד דונם ועוד עז, ובסוף נקבע פה עובדה שיש פה את ארץ ישראל. אל מולה עמדה תפיסה אחרת, שהיא רעיון של הציונות המדינית, נכון? מה הרצל בעצם אומר לנו? איך אנחנו נקבל מדינה? מה? איך נקבל מדינה? הכרה. זאת אומרת, אנחנו, מה הרצל עושה? הולך ונפגש עם אנשים ומבקש. אם האומות יכירו בזה שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, אז בלאו הכי תהיה מציאות כזאת. עכשיו, המחלוקת הזאת היא לא מחלוקת בציונות. זאת אומרת, היא גם מחלוקת בציונות, אבל היא מחלוקת על מה הכי חשוב במציאות. זו מחלוקת פילוסופית. בשפה פילוסופית קוראים לזה, מה יותר חשוב, הוויה או תודעה? האם החומר או הרעיון? אוקיי? אז יש לנו את הגישה שנקראת גישה מרקסיסטית, שמניחה שהחומר, ההוויה, היא זו שקובעת את התודעה. בוא נניח את זה, שאם אני עכשיו נולדתי אני, אז אני אהיה בעד שיהיו הרבה מיסים על עשירים. ואם אני נולדתי עשיר, אז אני אהיה בעד שיהיו מעט מיסים. כי ההוויה שלי, המציאות שבתוכה נולדתי, קובעת את התפיסת עולם שלי. אל מולה עומדת תפיסה אחרת, שהיא נקראת תפיסה אידיאליסטית, שאומרת לא, הרעיונות הם אלה שיוצרים את המציאות. או בשפה של רבי נחמן, מחשבה בוראת מציאות, מהסטיקר על המכוניות, נכון? איך? מחשבה יוצרת מציאות. עכשיו שימו לב, באמת הוויכוח הזה הוא לא ויכוח פילוסופי, הוא כמובן ויכוח שנמצא בתוך היהדות עצמה. ספר החינוך מלמד אותנו, וזה בעצם לא רק ספר החינוך, זה מצד אחד יש לנו, אחרי המעשים נמשכים הלבבות, כלומר, יש לי הוויה שמושכת את התודעה שלי, ומצד שני, בבראשית רבה, אומרים לנו איך ברא הקדוש ברוך הוא את העולם? הוא הסתכל באורייתא, ואז ברא עלמא. כלומר, הוא קודם הסתכל בתורה, הסתכל ברעיון, באידאה, ואז הוא נימש אותה בתוך המציאות. זה ויכוח שהוא נמצא בפילוסופיה, ביהדות, וגם בתוך התנועה הציונית. עכשיו, המעשה הציוני שאנחנו מתעסקים איתו הרבה מאוד בשנים האחרונות, היה מצד אחד הגישה ההווייתית, גישה שמאפיינת יותר את השמאל. המרקסיסטית. והגישה המחשבתית, האידיאולוגית, היא גישה שהאידיאליסטית היא זו שמאפיינת באופן מסורתי את הימין. עכשיו, כל הסיפור הזה מתכנס לתוך מדינת ישראל, ואז תשימו לב, קורה תהליך מדהים. ב-1967, בעקבות שחרור יהודה ושומרון, ורמת הגולן וירושלים, הימין מתחיל לחשוב כמו השמאל, והשמאל מתחיל לחשוב כמו הימין. הימין מתחיל לממש את האידאה של עוד דונם ועוד עז בשביל הדרך שבה יהודה ושומרון תישאר בשליטתנו, והשמאל לוקח את אותם רעיונות של התודעה, של השתלטות על מוקדי הכוח בתודעה, של התקשורת, של האקדמיה, של בית המשפט, של התרבות, ובעצם מיישם את הרעיונות של הימין. עכשיו יש לנו שאלה, מה מנצח? ההוויה או התודעה? מה יותר חשוב במציאות? עכשיו אפשר לעשות שזה ויכוח תיאורטי, אבל הוויכוח הזה היה לו מבחן אמפירי, מבחן במציאות. מה היה המבחן? קיץ 2005. יש לנו הוויה של 25 יישובים שקיימים 20 שנה, ויש שם אלפי אנשים שגרים, אבל בתודעה של כנסת ישראל, במובן הרחב של המילה הזאת, עזה לא שלנו, זה עזה. ומכיוון שזו הייתה התודעה של כנסת ישראל, מתקבלת החלטה בממשלת ישראל, שהיא החלטה שמבוססת על תודעה, להתנתק. ולכן המילה התנתקות היא מילה נכונה, כי זה התנתקות מארץ ישראל, זה התנתקות מהערכים, זה התנתקות, זה לא גירוש,
מתייחס להיבט הפרסונלי של אותה משפחה שגורשה, אבל ההתנתקות היא התנתקות רעיונית, ערכית, ממה שנמצא שם. אני יודע שזה, לא לזה הם התכוונו, אבל בכך הם יצרו את זה. וכך הם ביטאו את זה. עכשיו, אותו רעיון, בסופו של דבר, מבטא את ההתנגשות של שתי התנועות הגדולות האלה. אז כשאנחנו באים ומנסים לחדש את המעשה הציוני, אנחנו לא מזניחים ולא שוכחים לרגע את החשיבות של הרעיונות בעיצוב החברה שלנו. אנחנו רואים את זה עכשיו, ממש כרגע ברחובות ירושלים, את המאבק הרעיוני על איזשהו סגמן, אלא על איזשהו חלק קטן מאותו שיח שמתרחש פה. יש פה ויכוח גדול שהוא ויכוח שהוא רעיוני, רעיוני קודם כל, ומה שאתם יצרתם פה, מה שאתם יצרתם פה זה עוד ספר, עוד הגות, עוד מחשבה, והדברים האלה הם הדברים שמשפיעים בטווח הארוך. תראו, אנחנו חושבים שהציונות התחילה עם הרצל, ככה לימדו אותה. ויש לנו עלייה ראשונה, ועלייה שנייה, ועלייה שלישית, ועלייה רביעית, ועלייה חמישית, אבל כשאנשים עלו, הם לא ידעו שהם יהיו חלק מאיזו קבוצה שאחר כך יגידו, זאת עלייה שנייה, הם עלו לארץ, נכון? אחר כך פתאום מספרים לך שאתה היית מעלייה שלישית, אבל כשבן אדם עלה, הוא לא ידע שהוא בעלייה שלישית, הוא עלה, נכון? אחר כך אנחנו מסתכלים על זה אחורה, אנחנו רואים הוא עלה בעלייה שלישית. אבל האמת היא שהעלייה הראשונה היא גם לא עלייה הראשונה. מאיפה מתחיל הרעיון הזה, מתממש הרעיון הזה? אתמול, לפני 273 שנה, נפטר אור החיים הקדוש. שמעתם על אור החיים? אור החיים היה הרצל. ממש הרצל. לקח ממרוקו, עשה מעשה של לעלות לארץ ישראל, אבל לעלות לארץ ישראל למרוקו אז זה לא היה טיול. זה היה 1741, הוא נוסע ממרוקו, הוא צריך לנסוע לאיטליה, מאיטליה לאלכסנדריה, מאלכסנדריה לאקו, מאקו ליפו, ואז פוגש אותו הרב אבולעפיה, והוא אומר לו, תשמע, אתה לא יכול להגיע לירושלים, שיהודי יגור בירושלים בתנאים האלה, שגזמת, קצת כמו שאני אגיד לכם, לא נקים את בית המקדש, כאילו מה, זה לא סביר כרגע, נכון? הוא אומר לו, לא, אי אפשר, אי אפשר. והוא מתעקש, והוא לא עולה לבד. הוא עולה ומעלה אותו קהילה, ולא רק זה מה שהוא עושה, הוא עושה דבר יותר גדול מזה. תלמיד שלו, החידה, מקים באיטליה רשת, שמה התפקיד שלה? לעלות יהודים לארץ ישראל. לעלות יהודים לארץ ישראל, והוא מספר איך בזכות אותו אומר להם, תשובו לשולחן של המלך, כלומר תשובו לארץ ישראל לשולחן המלך, וככה הוא מקים ישיבה בהתחלה באיטליה ואחר כך כאן בארץ ישראל, והוא קורא לישיבה הזאת, ברך לשם, אהבת השכינה, משהו כזה. זאת אומרת, חיבור מחדש של האהבה של ארץ ישראל. ישיבת אהבה הוא קורא לה, סליחה, כאן בירושלים. עכשיו, זה המרחב, זאת אומרת, אנחנו עכשיו חושבים על הרצל כראשון, אבל רגע, לפני הרצל אנחנו כבר יודעים על זה שיש לנו את עליית תלמידי הגר"א, ולפני כן אנחנו שומעים עכשיו על עליית תלמידים ותלמידות, או לא משפחות שלמות, שעולים ביחד ומקימים פה את היישוב בירושלים, ובעצם מחדשים פה את היישוב בירושלים, ונותנים לו תנופה אדירה, ואחר כך התלמיד שלו, החידה של אור החיים, הולך ומקהיל קהילות בכל העולם בשביל שיבואו ולייצר, אתה לא יכול לעלות לארץ ישראל, בסדר, לפחות אין כסף לארץ ישראל, ובעצם הוא מחיה פה את התודעה הזאת. זו התודעה הזאת. עכשיו, אני, אחד הדברים שאני, העלייה לארץ ישראל היא לא רק עלייה, שימו לב, אנחנו קוראים עלייה, שימו לב, הנה, זה דוגמה טובה. מה זאת אומרת עלייה? מה, אני יותר גבוה? אני יותר גבוה מכם, אבל מה זה עלייה? מוזר, נכון? מה, זה מרחב גיאוגרפי, אבל לא, אנחנו מבינים, השפה שלנו קובעת שלארץ ישראל עולים ומארץ ישראל יורדים. התודעה שלנו משפיעה על ההוויה שלנו, כי יש פה, אנחנו נותנים פה ערכים בתוך המציאות. אז זו השמחה הגדולה שלי, שאנחנו מתעסקים פה בחידוש התודעה ובחיזוק האמונה בצדקת הדרך. וזו המשימה של הדור שלנו. זה לא המשימה של הדור הקודם, זה המשימה של הדור שלנו במידה רבה, בגלל שהמאבק היום הוא המאבק על צדקת הדרך, אז אתם, יש סיירת מטכ"ל שהיא סיירת מטכ"ל פיזית, שיש שם לוחמים אמיצים, נהדר.
אבל הקרב של הדור שלנו הוא קרב על צדקת הדרך. ומי נלחם על צדקת הדרך? מי סיירת מטכ"ל של צדקת הדרך? אתם. אין מישהו אחר. אל תסתכלו ימינה ושמאלה, זה אתם. מי שיושב וכותב מאמר על צדקת הדרך הציונית, הוא ראש החנית של הציונות בימינו. אין לו דבר כזה. יש היום בני נוער בגילכם כרגע שיושבים ומתעסקים באני ועצמי וחשיבה על דלת אמותיי, ויש בני נוער כמוכם שחושבים על עם ישראל, ולא רק חושבים את זה, אלא פועלים. עכשיו, יש פעולה שהיא קלה. אני אומר, יותר קל לי לחשוב, להרגיש טוב עם עצמי כשאני הולך ונוטע עץ. אבל זו פעולה הרבה יותר קדושה בעיניי. זו פעולה שמשפיעה, היא כמו אבן עם אדוות ואדוות ואדוות ואדוות. ואני אגיד לכם מה ההוכחה שלי לאדוות האלה. כשאני הקמתי את אם תרצו, היינו 4 סטודנטים באוניברסיטה העברית. לא העליתי על דעתי שאחרי 2 ואחרי 4 שנים, איפה ראיתי פה את המפה? ראיתי פה מפה קודם עם אינסוף מקומות שאנחנו נמצאים בהם בארץ, ובטח שלא העליתי על דעתי שיהיה אגף נוער. ואני חושב שהפעילות הראשונה של אגף נוער היה יום העצמאות, עשינו מסיבת יום העצמאות גדולה, שוב, מסיבה ערכית, למדנו טקסטים, עשינו הפעלה מדהימה, כתבנו מגילת יום העצמאות, והגיעו כמה חבר'ה והתחילו, חשבתי, אמרתי למתן, עזוב, שפיות, שיעשו, אין לי, רוצים שיבוא. אתה אחראי לזה, נכון. בסדר. רוצים לעשות שיעשו. אז הנה עוד מעשה, ופתאום, עכשיו אני רואה את הסרטון, כמה מעשים טובים נעשו. כמה מעשים טובים, כמה אחריות, כמה דאגה לכלל. אז אני מרגיש, אני רוצה להעביר לכם את התחושה, שאחרי 10 שנים של פעולה, הפעולה שאנחנו עשינו בגלל התודעה שיצרנו, אנחנו יצרנו תודעה שזה אחריות של הדור שלנו להחזיר את האמונה בצדקת הדרך, שזה אחריות של הדור שלנו להפוך פה את ארץ ישראל למקום טוב יותר, למקום יהודי יותר, למקום צודק יותר. וזה אחריות שלכם. אז עכשיו אני כמייסד, אם תרצו, מרגיש את השורשים, ונהנה קצת מהפסוק, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, אז במידה רבה אתם הגפנים והתאנות, ואשראי שזכיתי לראות אתכם, ותמשיכו להאיר ולהוביל קדימה את עם ישראל בכוח העצום שלכם. תודה רבה.